שלום לכולם. זה דקל שכמו שאתם רואים את הענף הארוך ועוד ענף ארוך, יש הרבה ענפים קצרים. אני מסתובב ככה שתראו את זה כמו שצריך. שלושה ענפים ארוכים סך הכל, אתם רואים, יש גוש אחד חדש של ענפים קצרים שנוצר אצל העץ. עכשיו מה שקורה, העץ הזה היה רק עם שלושה ענפים, הגוש החדש זה בזכותנו. אם לא היינו מגיעים ועושים את ההדברה בזמן, העץ הזה היה מת לגמרי, וזה ממש עניין של ימים שהצלחנו להציל אותו. באמת עכשיו הנה, כמו שאתם רואים, פתח הצינור מלמעלה, חודר לעץ שוב פעם 20 ליטר של חומרי הדברה שאנחנו מכניסים פנימה, וזה על מנת לשמר אותו כדי שהוא לא ייפצע שוב מחתכונית הדקל הזה. אז הצלת עצים מחתכונית הדקל זה אצלנו בכל רחבי הארץ. תוכלו לצלצל ל-0523-515-382. אני חוזר, לעץ הזה היו שלושה ענפים וגדל לולב חדש עם פטריה חדשה של כל העץ, והעץ פשוט חזר והשתקל. שיהיה לכם שבוע טוב.